שרירים ומפרקים נעים ונדחקים. קצב פעימות הלב מאיץ. הדם שועט בעורקים ובברידים. במהלך ההיריון, כל איבר בגוף משתנה. מגוון הורמונים מפעיל את השינויים האלה, המתחילים מיד כשההיריון מתחיל. כמה ימים אחרי ההפריה, העובר משתיל את עצמו בציפוי הרחם. בגלל שה-DNA שלו לא לגמרי מתאים לזה של האם, תיאורטית מערכת החיסון אמורה לזהות אותו כפולש, להתקיף ולהשמיד אותו כמו שתעשה לחיידקים או מיקרובים מזיקים אחרים. זה האתגר. מערכת החיסון של האם צריכה להגן גם עליה וגם על העובר, אבל היא לא יכולה לפעול כרגיל. מה שקורה אינו דבר פשוט כמו החלשת התגובה החיסונית, אלא זו פעולה מורכבת שאנחנו רק מתחילים להבין, שכוללת הרבה סוגים שונים של תאי חיסון. נראה שכמה מהם מגנים על העובר מהתקפה על ידי תאי חיסון אחרים. הגוף יוצר גם פקק רירי אנטי-בקטריאלי על צוואר הרחם, שמרחיק חיידקים ונשאר אטום עד הלידה. כשההיריון מתקדם, הרחם מתרחב למעלה והחוצה עם העובר הגדל. כדי ליצור מקום, הורמונים בשם פרוגסטרון ורלקסין מאותתים לשרירים להירפות. השרירים שמניעים אוכל ופסולת דרך מערכת העיכול נרפים גם הם, מה שגורם להם לפעול לאט ולגרום לעצירות כשקצב התנועה במערכת העיכול מועט. שרירים רפואיים בחלקה העליון של הקיבה עלולים לאפשר לחומצות לברוח לוושת ולגרון, מה שגורם לצרבת וריפלוקס. השינויים האלה יכולים להחמיר את בחילות הבוקר שנגרמות בחלקן על ידי ההורמון HCG, ויכולות להופיע לא רק בבוקר. כשהרחם גדל הוא דוחף את השרעפת, השריר שמרחיב ומחווץ את החזה עם כל נשימה. זה מגביל את טווח השרעפת. כדי לפצות על כך, ההורמון פרוגסטרון פועל כמעורר נשימתי, מה שגורם לנשים בהיריון לנשום מהר יותר, כך שגם הן וגם התינוק יקבלו מספיק חמצן בתחולת ריאות קטנה יותר. כל זה יכול לגרום לאישה ההרה תחושת קוצר נשימה. בינתיים הכליות יוצרות יותר אריתרופויטין, הורמון שמגביר ייצור תאי דם אדומים. הכליות גם אוגרות יותר מים ומלח במקום לסנן אותם לשתן, כדי להגדיל את נפח הדם. נפח הדם של אישה בהיריון גדל ב-50% או יותר, אבל הוא גם קצת מדולל כי יש בו רק 25% יותר תאים אדומים. בדרך כלל, הגוף יוצר תאי דם אדומים מברזל שבאוכל, אבל במהלך ההיריון, גם העובר בונה מחזור דם משלו, מחומרים מזינים מהאוכל של האם, מה שמשאיר פחות ברזל וחומרים מזינים אחרים לאם. גם הלב צריך לעבוד קשה כדי להזרים את כל הדם הזה דרך הגוף והשליה. קצב הלב של אישה הריונית גובר, אבל אנחנו לא מבינים לגמרי איך לחץ הדם משתנה בהיריון בריא. תחום חשוב במחקר, כי כמה מהסיבוכים הכי חמורים קשורים ללב וללחץ הדם. הרחם המתרחב יכול ללחוץ על הורידים ולגרום להצטברות נוזלים ברגליים ובכפות הרגליים. אם הוא לוחץ על וריד גדול בשם הוריד החלול התחתון, הוא עלול להפריע לחזרת הדם ללב, מה שגורם לצניחה מסחררת בלחץ הדם אחרי עמידה ממושכת. כמה מהשינויים האלה יורדים עוד לפני הלידה? מעט לפני הלידה, העובר צונח למטה, מפחית את הלחץ על השרעפת ומאפשר לאישה בהיריון לנשום עמוק יותר. במהלך הצירים והלידה, הרבה מהנוזלים העודפים בגוף מופרשים בירידת המים. הרחם מתכווץ חזרה בשבועות שלאחר הלידה. כמו שאר הגוף, ההיריון משפיע על המוח, אבל ההשפעות על המוח פחות מובנות. מחקרים אחרונים מראים הבדלים בסריקות מוח אחרי ההיריון ותחילת ההורות, ורומזים על כך שהשינויים האלה מותאמים למצב, כלומר הם יכולים לסייע לכישורי ההורות, כמו שיפור היכולת לזהות הבעות פנים, מאחר והתינוק לא יכול לדבר. המחסור במידע בנוגע להשפעות ההיריון על המוח מבליט אמת כללית. היסטורית, כמעט כל המחקר על היריון התמקד בעובר, ולא בהם ההרה. חוויות ההיריון שונות מאוד, גם בתוך טווח ההיריונות התקינים, וגם בגלל סיבוכים רפואיים. מחקרים חדשים יעזרו לנו להבין למה, ולפתח טיפולים יעילים היכן שנדרש. בינתיים, כל היריון הוא שונה. וחשוב להתייעץ עם רופא
על כל שאלה ספציפית. היום אנחנו עוברים שלב מרגש, כשיותר מחקר מוקדש לביולוגיה המדהימה של ההיריון. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.